הוא הגיע לכאן בכל תרועה ורוצה לצאת בכל דממה. בלם מכבי חיפה דיאגו קוסטה מעוניין לעזוב ולעלות על המטוס הראשון בדרך לארגנטינה. קוסטה חתום לעונה נוספת, והוא כבר העביר מסר לראשי מכבי חיפה שהוא מעוניין לעזוב ולהיפרד בצורה מכובדת. במידה וחיפה לא תיתן לקוסטה אור ירוק לעזוב כבר עכשיו, קוסטה יודיע על פרישה. כן, כן, על פרישה כבר בגיל 32.